עובדים ביחד. חתם של השיק! מה אתה עושה? כלום סתם. זה לא כלום סתם. אם אתה אומר 1, 2, 3 צ'יק, זה אומר שאתה משחק מחבואים ושגלית אותי. אז מה לא בסדר בזה שאני משחק מחבואים? מה לא בסדר? אם הייתי יודע שאתה משחק איתי במחבואים, הייתי מתחבא ולא היית מצליח לגלות אותי בחיים. אבל לא רצית לשחק איתי מחבואים, אז התחלתי לשחק לבדי. מחבואים לא משחקים לבד. מחבואים משחקים ביחד עם אחרים. אני משחק לבד. גיליתי כבר את אלה, וגיליתי כבר את לואי, והם בכלל לא התערבו לי. וזהו. אני חושב שאני רואה את בילי. 1, 2, 3, בילי! תפסתי אותך. מה עשית? תפסתי אותך. אתה תפוס. הפסדת. מה זאת אומרת אני תפוס? תפסתי אותך. אני משחק תופסת ותפסתי אותך. אתה תפוס. ניצחתי. אבל אני בכלל לא משחק תופסת. אני משחק מחבואים. אני משחק תופסת. תפסתי אותך. אז אני גיליתי אותך. 1, 2, 3, צ'יק. תפסתי אותך. גיליתי אותך. תפסתי אותך. גיליתי אותך. תפסתי אותך. גיליתי אותך. תפסתי אותך. גיליתי אותך. משחקים. כן. איזה כיף. במה אתם משחקים? הוא במחבואים. והוא בתופסת. רק שנייה. אז להתחבא או לברוח?